שטיינר מכשירי שמיעה היא הרשת המובילה בישראל למתן פתרון לבעיות שמיעה. החברה נוסדה על ידי סבתי ב-1949 ופועלת ברציפות מאז ועד היום. החברה מייבאת, מייצרת ומשווקת מכשירי שמיעה, אביזרי עזר, שתלים, סוללות ועוד. לרשת 80 סניפים בכל הארץ המשרתים עשרות אלפי לקוחות מרוצים מקריית שמונה בצפון ועד לאילת בדרום. אצלנו תוכלו למצוא מכשירי שמיעה מהחברות המובילות בעולם, בכל העוצמות והגדלים, ביניהם גם את הקטנים והמשוכללים ביותר הקיימים בעולם. המכשירים נסתרים כמעט לגמרי מאחורי האוזן, או ממוקמים באופן כמעט בלתי נראה בתוך תעלת האוזן, ומקנים מענה לכל טווח הדרישות של ציבור לקויי השמיעה. אם החלטתם לא להתפשר יותר על איכות השמיעה שלכם, התקשרו עכשיו לקביעת תור לבדיקת שמיעה חינם. נשמח לשרתכם. שטיינר, כי על איכות השמיעה לא מתפשרים.